הכדור הולך לחי, וייטמן מצטפק איתו, הכדור הולך לים, אין לו זמן, אז הוא מעיף אותה מקילומטר. וייטמן, אלפיץ פטריק, מתקשה מאוד לעבוד היום מול מספר 32 בסיבוב, איי איי איי, רק הסיומת. בינתיים ים עם שלשה במעבר, מעני 2-0-6 לסיום הרבע השלישי, עמית אבו משאיר את זה לים שרוצה עוד שלשה בחוץ, הריבאונד בידיים של יונתן ים ורמת השרון טסה עכשיו ים עם השלשה במעבר, הכדור שלו שהודחה בחצי גמר הפלייאוף על ידי קריית אתא. בינתיים יונתן